ופה זה השמבלה. זה בעצם עולים על ההימלאיה. רכבת הרים ממש ממש גבוה. מה נשמע? כל טוב? איך היה? איך היה? זה לא נורמלי. אה? מה את אומרת? ראית אותי מה טוב. מה? הרמתי ידיים. הרמתי ידיים, כל הכבוד. כל הכבוד, הרמתי ידיים. היה לי קשה לנזק. כן? היה לך קשה? היה כיף, אבל אה? חבר'ה, חוויה לא נורמלית. כוח ג'י מפחיד. כוח ג'י מפחיד, כאילו את על מטוס וכאילו בלגן, כאילו נוחתת, ספינה, עננים, בלגן. כאילו המטוס עכשיו, זה הולך כפות.